אני חייב התנצלות. אני עמדתי פה מעל הבמה הזאת, אני לא זוכר, אמרתי אדוני היושב-ראש? אני עמדתי פה מעל הבמה הזאת פעם אחר פעם, וניסיתי לרדת לעומק דעתו, למה הוא רץ להיות ראש ממשלה ובגד בכל ההבטחות שלו לעם ישראל, מהחוברת של כיצד מנצחים את הקורונה ועד פרנסה ולדאוג לחרדי והכל, ולא, כל הזמן חשבתי שמה שתופס אותו זה הצ'קלקה לרעננה. היום אני חייב להתנצל, הבנתי סוף סוף, סוף סוף הבנתי. אלבום תמונות יפה עם מנהיגי העולם, בראבו. חבר'ה, אני חייב להרגיע אתכם, חברי הכנסת, אזרחי ישראל, האיש הגשים את החלום, יש לו אלבום תמונות יפה יפה בוועידה, מצטלם עם כולם יפה, עם כל מנהיגי העולם. עכשיו תעשה לנו טובה, תשחרר אותנו, קיבלת את חלומך, עולמך ראית בחייך, יש לך תמונות יפהפיות, אלבום מדהים, אתה מצולם עם גרמניה, עם ארצות הברית, עם צרפת, עם כולם, הצטלמת, הכל בסדר. עכשיו אתה יכול לחזור, הרי האקלים לא מעניין אותך. חוץ מלשים מס, ואתה לא מאמין בזה, כי אתה הכנסת את זה בהכנסות המדינה 800 מיליון שקל, אז הרי אתה לא מאמין שירד הצריכה של החד פעמי, כי אם היית מאמין לא היית מכניס 800 מיליון שקל להכנסה. זאת אומרת, האקלים לא מעניין אותך, הרי לא הפסקת, לא טיפלת בבעיות האמיתיות של האקלים. אז מה נסעת להצטלם? בראבו, עכשיו תשחרר אותנו. אבל אני עכשיו רוצה לדבר על עוד משהו שאתמול התפרסם כותרת, ואנחנו מדי פעם שוכחים את זה. תראו, בגבעות ביהודה ושומרון, מעבר לעבירות החוק שמתרחשות שם על ידי גופים כאלה ואחרים, ודיבר על זה מקודם ידידי וצלל שסובל מזה יום-יום מהנושא של איכות הסביבה, מתרחש שם עוד משהו. יש שם התנהלות משטרתית וממשלתית כאילו נמצאים במדינה אחרת. יש שם קבוצות ונערים שלא עם כל המעשים שלהם אני חייב להסכים, לא עם כל המעשים שלהם אני חייב לחשוב שהם עושים נכון ופועלים נכון, לא יודע כמה הם מתייעצים עם דעת תורה על כל פעולה שלהם או לא, אני בכלל לא נכנס לביקורת או לא ביקורת. אבל השאלה איך מתנהלים איתם. אני העליתי את זה כאן בבמה בעבר, את הסיפור של קומי אורי, שקבוצה קיבלה עונש ונעלו אותם במשך תקופה ארוכה כעונש עד שיתנו איזושהי הצהרה והשתמשו בשבק ואלוף פיקוד ומשטרה וסיפורים, וכשפעם אחת התערבתי עוד קיבלתי טלפון שאני לא מבין, הם לא שומעים בקול רבנים, אז למה אתה זה, והם לא שומעים בקול הממסד, אז למה אתה חושב כך? אבל קרה מקרה, ונהרג שם נער, במסגרת מרדף של בלשים, נהרג שם נער. ואתמול מתפרסם שהיחידה לחקירות שוטרים במשרד המשפטים מתלבט, אחרי שניסו להסתיר ראיות, אחרי שהסתירו את הניידת, לא נתנו להיכנס. אם אני זוכר נכון, באותו יום בצלאל רץ לשם לעלות לראות מה קורה שם, אם אני לא טועה. הסתירו שם דברים, סגרו את המקום, לא נתנו לאף אחד להתקרב. עשו בעיות גם עם מחש, ובסוף לא לנסות לברר את זה במקום שצריך לברר את הצדק והיושר? אהוביה סנדק נהרג שם, בשוגג, במזיד, בטעות או שלא בטעות. מישהו צריך לבדוק את זה ולתת את הדין על כך. מה זה הסגירה הזאת בתוך הזה? אני אומר, זה מזכיר לי בדיוק את העונשים הקולקטיביים ואת כל סוגי ההתנהלויות. יש לכם בעיה מול נוער, איך להתמודד? תתמודדו, יש כללים, יש מסגרות איך מתמודדים, תעזרו להם, תנהלו איתם שיח, תראו מה אתם יכולים לעשות, מה אתם לא יכולים לעשות. אבל מה זה? זה מדינת עולם שלישי, אפשר לעשות מה שרוצים. שוטרים יכולים לעשות מה שרוצים, חיילים יכולים לעשות מה שרוצים, אגב יכולים לעשות מה שהם רוצים. לדין ולדיין. אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. מה זה הדבר הזה? מה, הם סוג ד'? אז הם ככה, הם נענשים ככה. הם, דבר ראשון, הם בכלל, הם מתנחלים, אז מותר להעניש אותם. ב', הם אפילו כמתנחלים, הם כבר לא מהסוג שמוצא חן בעיניכם, גם זה בקושי מוצא חן בעיניכם, ואז עושים מה שהם רוצים. נערים טובים, תמימים, כל אחד והסיפור שלו והדבר שלו, יש כאלה יותר שהצליחו, יש כאלה שפרות, יש כאלה שיותר, אבל ילדים טובים. תנו להם לפחות מינימום של זכויות. לא יכול להיות שדבר כזה קרה ונהרג שם בחור וכולם יודעים איך הוא נהרג ואף אחד לא מוכן להתמודד עם זה כמו בן אדם בבית משפט. לא יכול להיות. אני בכלל לא נכנס לוויכוח הזה.
לא יכול להיות שהדבר הזה לא בא לשלב הוכחות בבית משפט והוא ידון. אין לי ספק, ותשאלו כל עורך דין מתחיל בתאונות דרכים, דבר כזה היה מגיע, אם היה חברת ביטוח בצד השני, דבר כזה היה מגיע לבירור בבית המשפט. הרי כל תאונת דרכים כזאת הגיעה לבית המשפט, דבר כזה לא יגיע לבית המשפט. אני, כל מי שיכול לעשות בעניין הזה ולפנות למשרד המשפטים, יש לך אולי עוד קשר מבי ניסן קורן, שיפנה למשרד המשפטים, הדבר הזה צריך להיחקר במסגרת לפחות בית המשפט. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת פינדרוס.